גם במעבר הנינוח הזה שלנו מקודש לחול, קשה נדמה להתנתק מן הכותרות הסוערות של השבוע. עוד על הקיבוץ, הפעם מזווית קצת אחרת. עמנו באולפן העיתונאי מיכאל טוכפלד, שבוע טוב. שבוע טוב. מיכאל, מה מקור השם קיבוץ? אתה תתפלא, אבל מקור השם קיבוץ הוא דווקא בעולם החרדי. אולי בין סמטאות מאה שערים, אולי במקומות אחרים שבהם יש ריכוזים חרדיים. ומקור השם אנחנו יכולים למצוא בספר, ספר על העלייה השלישית שערך יהודה ארז. שם אנחנו מוצאים מאמר מהסופר יהודה יערי, הוא היה מייסדי קיבוץ בית אלפא, איש השומר הצעיר. איש העלייה השלישית, אם אינני טועה. איש העלייה השלישית. והוא כותב, הוא מספר שם שכאשר אותו גדוד שסלל את הכביש מחיפה לג'ידה, ישבו, הם היו אמורים לעלות להתיישבות בעמק ישראל באיזשהו מקום, והם ישבו וחשבו איזה שם לתת להתארגנות הזאת, ליישוב הזה. היו שם, רווחו אז שמות שונים, הייתה קבוצה, מה שאנחנו קוראים היום קיבוץ, אז הייתה קבוצה. גדוד אולי, עבודה. היו גדודים, פלוגות. הייתה קבוצה יותר גדולה, היו פלוגות, הייתה חבורה. וחשבו, אז קם אחד מהחברים ואמר, יש לי בעצם רעיון, אני חזרתי לפני כמה ימים מירושלים, שם שהיתי במחיצתם של חסידי ברסלב. מאוד התפעלתי מהדרך שבה הם עובדים את הקדוש ברוך הוא, את הדרך שבה הם מספרים את סיפורי רב נחמן מברסלב, לומדים את משנתו. ושם גיליתי שפעם בשנה, בראש השנה, אותם חסידי ברסלב מתכנסים כדי ללמוד את משנתו של רב נחמן מברסלב, פעם לפני מלחמת העולם הראשונה. שנהוג לקיים אותה באומן, על קברון. עשו את זה באומן, על קברון, נכון, לאחר מכן בירושלים, במקומות אחרים. ולכינוס הזה של פעם בשנה קראו בשם קיבוץ. אז מדוע שלא נקרא גם אנחנו להתארגנות שלנו, ליישוב שלנו בשם קיבוץ? אז איך הוא כותב שם? ישבו ונמנו וגמרו וקיימו וקיבלו עליהם לקרוא ליישוב בשם קיבוץ. וראה זה פלא, תוך כמה שנים, כל היישובים, כל הקבוצות, הגדודים והפלוגות מסביב, קראו לעצמם בשם קיבוץ, וזה היה אולי קיבוץ השומר הצעיר הראשון. זהו, אני רציתי לומר שיש לזכור, אולי כדאי להדגיש דווקא, שבית אלפא הוא קיבוץ. של השומר השומר הצעיר, הקיבוץ הארצי. כן, אולי עוד סיפור אחד שיארי מדבר בהמשך, מספר בהמשך. הוא מדבר על, הוא עושה מין חשבון נפש כזה, על דרכו של הקיבוץ. הוא אומר, אולי במשך השנים טעינו, טעיתנו, הוא קצת הרי חוזר למקורות, לא הלכנו בדרך הנכונה. הוא נותן משל מרב חיים מצאנז. הוא אומר שאדם הולך וטועה ביער ולא מוצא את דרכו ביער. ולפתע פתאום בא אדם אחר מולו. אז הוא אומר, הנה, אולי אתה תושיע אותי, תן לי את הדרך למצוא את דרכי החוצה מתוך הסבך הזה. אומר אותו אדם, אני בעצמי כאן טועה שעה ארוכה ואינני מוצא את הדרך, אבל עצה אחת אני יכול לתת לך. אל תלך בדרך הזאת שממנה באתי, כי שם טועים. אז יערי אומר, אולי אם הבנים שלי ישאלו אותי, אם אנחנו צריכים ללכת באותה דרך שבה אתה הלכת, היית אומר לנו ללכת? הייתי אומר, כן, תלכו, תנסו אתם, אנחנו אולי טעינו, אבל אולי אתם כשתלכו בדרך הזאת, אתם לא תטעו. אפשר אפוא גם בסבלנות, גם בתמימות. תודה רבה לך, מר מיכאל טוכפלד.